בפרקים הקודמים, בחטופים. תבטיחי לי שכל החיים נהיה ביחד. ביקשו ממני לדבר איתכם על מה שעבר עליך בשבי. אני לא אותה אישה שוב. לפי אורי הייתי בתאים נפרדים. הוא מאוד אמר לך את זה. אני רוצה לראות את אח שלי. וכל זה היה בג'באליה. כן? לא. הם מדברים. כבר שעות הם מדברים. תביא לי ממודיעין מישהו שמתמחה בפיצוח קודים. עוד הלילה. נו? עוד לא. זה מזכיר מורס, אבל לא בדיוק. מרשים איך שהם עובדים. כמה שיותר מהר, טוב? תביאו לי את אורי לחדר ב'. הוא ישן רק שעתיים הלילה. גם אני לחדר ב' ותגידו לאחות לפגוש אותי שם. דרך אגב, המשמרת שלנו הייתה אמורה להסתיים לפני שעתיים, אז אם אפשר... באמת? כן, באמת. אני יודע. אורי? מה זה? ויטמינים. מינרלים, אתה צריך להתחזק. לפעמים יש קצת בחילות אחרי הזריקה הזאת. אם אתה מרגיש רע, תגיד לי ואני אתן לך משהו נגד זה. תודה. תודה, דליה. איך אתה? אני עייף. אתה גם נראה עייף. בגלל זה אני רוצה שנגמור פה כמה שיותר מהר ונחזור כולנו לחיים שלנו. משהו מצחיק? אתמול סיפרת לי שב-94 העבירו אתכם בג'באליה. גם ג'מאל הצטרף אליכם לשם? כמה היו מזריקים לנו? אורי? שם באמת. בהתחלה כשהם היו רוצים שנדבר, הם היו מוזרקים לנו את זה. אורי, אתה קיבלת ויטמינים, שום סם אמת. אתה רוצה שאני אחזור לשאלה? אני מציע שתביא דלי או פח, כי זה תמיד היה משפיע עליי מאוד מאוד לא טוב ומאוד מהר. זה לא אותו דבר, אתה קיבלת ויטמינים, צה"ל לא משתמש ב...
אל תיגעי בי. בוגדת. בגללך אני מת. שוב? אולי אני יכולנו אף פעם. ממש אשמתו. מה היה הפעם? החלומות האלה. כשאני רואה אותו זה כל כך אמיתי. הוא מת, זה מה שאמיתי. וזה אמיתי. אמיתי ובועט. כן? טליה? כן. יופי, פחדתי שאולי אין לי את המספר הנכון שלך כבר. מי זו? זאת נורית. סליחה, נורית. זך. האמת התקשרתי לשאול מה שלומך. אם את בסדר. היא בסדר גמור, תודה. ואת? כן. כן, הרבה תחושות חדשות. את הבן אדם היחיד שבאותו מצב, לכן התקשרתי. אנחנו לא באותו מצב. לא התכוונתי ככה, התכוונתי אני ממש ממהרת, נורית. אני באוטו. לא התכוונתי להטריד. את יודעת אולי מתי הם חוזרים? לא. טוב, אז להתראות. אילן, טליה, אני רוצה לדעת מתי הוא חוזר הביתה. זה ממש לא ייתכן ככה. אני רוצה שמישהו יתקשר עכשיו ויגיד לי מתי הוא חוזר הביתה. יותר טוב? كل شيء راح يكون تمام. راح تشوف. أوعدك. أنا؟ כן. كله בסדר. תראה, מבטיח לך. تعال يا اخو الشعوطه تعال يا يهودي يا كلب اطلع معلش נמשך תהליך זיהוי הגופה של החייל החטוף עמיאל בן חורין. איתנו על הקו דוקטור לרנר מהמכון הפתולוגי באבו כביר. שלום דוקטור לרנר. וברכה. אז למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? בניגוד למצב גופות חיילים אחרים שהוחזרו יחסית במצב סביר, הגופה של סמ"ר...
יש שמש בחוץ וחיים. בוא נלך לים. יאללה. שיט, בואי תראי משהו. אני מכינה קפה. בואי בכל זאת. שיט. איפה הוא? חדר א'. ולא ראית אותו יותר אחרי זה. מה קרה לו? הרגו אותו. ירו בו, אני יודע. גמרו אותו עם האלימות שלהם. זה לא בדיוק מתמטיקה. מכה אחת יותר מדי חזקה בראש ונגמר העניין. וזה היה לפני ג'באליה? כן, לפני. מתי פעם האחרונה שראית אותו? אני לא זוכר. אתה לא זוכר? אתה לא זוכר מתי הפעם האחרונה שראית בן אדם שהיה כל כך קרוב אליך? אני תכף חוזר. קח את הזמן. תגיד משהו. ראיתי כשהגענו לפה שיש פה למעלה בריכה. לא, תעשה חיים. אתה רוצה הזנה בבריכה? מה היא עושה פה בכלל? גברת קליין, מה שלומך? טליה, אני בסדר. אתה המפקד פה? אני הפסיכיאטר שמדבר עם בעלך ומוודא שהוא מקבל את הטיפול שהוא אמור לקבל. ואיך הוא? הוא בשוק המצופה. לא קל לו. אני מקווה שהוא יהיה בסדר. הבאתי לו פה כמה דברים שהוא... אני אדאג להעביר לו את זה. אני אמסור לו בעצמי. זה בלתי אפשרי. שום דבר הוא לא בלתי אפשרי. גברת קליין, חבל שלא התקשרת קודם, הייתי חוסך לך את הנסיעה. 17 שנה אני מחכה. נלחמת יום יום לראות אותו שוב. עכשיו הוא נמצא כאן, בבניין הזה כמה חדרים לידי, ואתה לא מתכוון לתת לי לראות אותו? למה? מה אתם עושים לו? כל הרעיון בלהביא אותו לפה הוא ליצור סביבת מעבר בטוחה בין הטראומה שהם חוו לחיים שהם חוזרים אליהם. אנחנו יוצרים פה בועה בטוחה שבה הם מרגישים בנוח. מתפנקים קצת, נהנים קצת, חוזרים לתפקד. וככה הם מעכלים את השינוי. הוא באמת מתפקד? הוא מצליח ליהנות? מאיפה נמרוד עכשיו? מתי אתה חושב שחוזר הביתה? אולי אפילו הלילה. תודה שהראית לי אותו. עצה ממני אם לא אכפת לך. גם לך טוב הזמן הזה. זה מאפשר לך להתארגן מחדש. לפנות לו מקום בחיים שלך. הרבה פעמים שאנשים חיים לבד הרבה זמן, נסגר אצלהם משהו ולא משאירים מקום לאף אחד אחר. יש לו מקום, תמיד היה לו. כל המדינה יודעת כמה קשה עבדת על השחרור שלו. איזו מסירות. כל ההפגנות, העצומות, הפגישות. את גיבורה. יש לו מזל גדול שאת אשתו ולא השנייה. איפה היית? הייתי צריך להשתין. היית משתין בבריכה, כמוני. מגיע להם.
תודה שבאת לאסוף אותי. השתגעתי בבית. אנשים שאני לא מכירה, הם מתקשרים ומשתתפים בצערי, משאירים לי דברים ליד הדלת. אל תשאל. חושבים עלייך. מרחמים עליי. בכל מקרה, תודה שבאת. אין בעיה, דווקא אם זה טוב. רק העצירה הזאת, ואז אפשר ללכת לאן שאת רוצה. מה יש פה? משפחת סוברי. הבן הבכור שלהם נהרג בתאונת אימונים. הבן הצעיר נפגע מרסיס במלחמת לבנון השנייה. מת כמה ימים אחר כך. למה אתה עושה את זה, אילן? למה אתה מקיף את עצמך בכל זה? זה המילואים שלי. אני יודעת, אבל התנדבת. זה מטוב לב. מישהו צריך לדאוג למשפחות האלה. להיות איתם בקשר, לעקוב אחריהם. חוץ מזה, לפעמים אתה פוגש אנשים טובים, אתה יוצר קשרים. אם לא הייתי עושה את זה, לא הייתי מכיר אותך. היום כבר הייתי בגדר אצל משפחה של 3. לא רוצה לשמוע. מצטער. לא כולנו גיבורים כמוך. טוב, אני כבר בא, ואז נעשה מה שאת רוצה. נלך לים. אין לי בגד ים, אין לי מגבת. אז לא. טוב, נלך לים. טוב. איש טוב. מי אתה שדכן? חמוד. כן, חמוד. עושה מקום. צריכה עזרה? תזרוק, הכל. ארבעה חודשים בלי אמא. זה היה מלפני שנולדת. זה אני אוהבת, 599 יום ואנחנו זוכרים, תראי. הפגענו מול בניין האום עם השלטים האלו בניו יורק. השארתי אותך עם סבא וסבתא, זוכר? במושב. תראה. מכתב ממזכיר המדינה האמריקאי דאז. Dear, Mrs. Klein. את לא חייבת לזרוק את הכל, אמא. מה אני צריכה את זה? הכל זיכרונות רעים. זה מפעל החיים שלך. אתם מפעל החיים שלי. אתה ודנה. תגידי, שמחה שהוא חזר? איזו מין שאלה זו, חצבי? אתה לא? זה פשוט שינוי לכולנו. אבל זה אבא שלך, והוא... אתה תלמד להכיר אותו. אני בטוחה שאתם תהיו החברים הכי טובים. אני כבר מתה שהוא יכיר אותך כמוני. מה זה? הפשטידה.
עשיתי הזמנה? מה השם? נורית זך. עוד כמה דקות. כל השארת לחכות. סופי, תראי מי נכנס. אני רואה. את מבינה? השנייה, לפחות יש לה קצת כבוד עצמי. היא חיכתה כל השנים, התנהגה בצורה ממלכתית. זאתי הלכה ישר, ועוד עם אח שלו. אח שלו. אגואיסטית. יש לה ילד. מה, היא מחנכת את הילד שלה אם ככה? לבגוד? איזה ערכים האישה הזאת יש לה בכלל? חוצפנית. איך היא לא מתביישת לצאת מהבית? היא עשה את המשפחה כולה. גועל נפש. אישה פשוט מגעילה. תקע לה מסכן הזה סכין בגב. את יודעת את זה? מסכן. אתן מדברות עליי? אם כן, אל תשפטו, כי אין לכם מושג. ההזמנה שלך מוכנה. תעבור. נו? אני בדיוק בדרך אליך. יש. גמור? הפיצוח כן, עכשיו אני עובר על כל הקלטות ומתרגם. האמת חיים, זה מדהים. זה קצת כמו מורס, קצת כמו מה שהיית עושה בנוער העובד. כל נקישה זה אות. נקישה אחת, א', שתי נקישות, ב'. אתה נותן נקישה עם כל האצבעות, זה מקפיץ את זה לו' עד י', ואז עוד פעם. 1 זה ו', 2 זה ז', 3 ח'. זה מרשים, אה? תחזור לה שהכל מתורגם. זה לא ייקח הרבה זמן. איך היה בברכה? נחמד. תודה שנתת לנו. אשתך הייתה פה, היא באה לבקר. היית בברכה. אישה מאוד מיוחדת. למה לא קראתם לי? עדיף שלא תראו אנשים מבחוץ בזמן שאתם פה. אתה לא רוצה להראות לה איך אתם מתעללים בנו פה? זה מה שאתה חושב שאנחנו עושים? לא. אבל כל השאלות האלה שוב ושוב ושוב. הסברתי לך למה זה חיוני. כן. עמיאל. אמרתי לך כל מה שאני יודע על מה שקרה לו. אמרת שמתישהו בתחילת 94, לפני ג'באליה, הם חיסלו אותו. נכון. ספר לי שוב. אין שוב. אני לא חוזר על זה. אמרתי לך כל מה שאני יודע, לא קלטת, תחזיר את הקלטות הקטנות שלך להתחלה ותקשיב. אני מנסה להבין מה קרה לעמיאל, ואתה תספר לי על הפעם האחרונה שראית אותו. לא, ברור. יום אחד הוא לא היה יותר. אני לא יודע בדיוק מה היה, זה... שמעתי צרחות וצרחות. פתאום נהיה שקט. שקט של מוות. וזאת הפעם האחרונה ש... אני לא חושב שהם התכוונו להרוג אותו. מה האינטרס? מישהו כנראה הגזים עם המכות. עמיאל התחנן, צעק שיש לו משפחה, אחות. שום דבר לא עזר. ראיתי את הגופה שלו אחרי. במקרה, הם מאוד עשו ש... נראה לי שהם התביישו במה שקרה, אבל במקרה אחד מהם הוא לקח אותי, הביא אותי לחקירה, והם עוד... מי היה האיש איתו בתא שראית אותו? הוא נראה כל כך שלב.
אני חושב שאני קצת קינאתי. ומה אתה מאשים אותי, אה? בזה שאני לא יודע? תגיד! אתה רוצה שאני אמציא לך משהו? הנה, פעם האחרונה שראיתי אותו, הלכנו לאכול גלידה ודמשק. הוא הזמין שוקולד, אני פנים. מוכן להירגע? אני רגוע, אני רק אומר לך. שאני לא יודע מה קרה לו. אני באמת לא יודע. אני לא יודע. בסדר. אבא, תגיד, אתה נורא תכעס אם אני אחליט לא לעשות בסוף בר מצווה. פתאום שתחליט דבר כזה. אבל אתה תכעס? לא, אבל חבל, אספי, אתה תתחרט. אבל כולם יהיו שם, אני מתבייש. לא נורא, אתה תתגבר. בחיים הרבה פעמים עושים דברים שלא ממש רוצים לעשות ובכל זאת חייבים. בגלל זה אמא גר אצל האיש הזה שחזר? אמא שלך בנופש בעבודה, אמרתי לך כבר. אני כבר לא בן 6, אני מבין מה קורה. האיש הזה זה דוד שלך. אח שלי, ואמא שלך עוזרת לו. כי הם פעם היו חבר וחברה? מי אמר לך את זה? הילדים בכיתה, הם אומרים הרבה דברים. מה הם אומרים? על אמא. עכשיו תקשיב לי. אמא שלך האישה הכי נפלאה בעולם, ואוהבת אותך יותר מכל דבר אחר בעולם. אל תיתן לאף אחד להגיד אף מילה רעה עליה, שמעת? זה לא רק הם, גם סבא אמר מה סבא אמר? לא חשוב. בגלל זה אתה לא רוצה לעשות בר מצווה? בגלל מה שהילדים אומרים? שילכו להזדיין, אספי. כולם, מה הם יודעים? מים טובים? איזה כיף. מה? התחלת ללכת לחדר כושר? קצת, הורדתי כמה קילוגרמים. משתדל. מתאים לך. תודה. יפה השקיעה. כן. איך זה שאין לך אף אחד, יאלי? איך זה שלך אין אף אחד? אני לא כזאת מציעה. כנראה, גם אני לא. הכנתי את הפשטידה שוב. יצא מושלם. אז זה סבבה? אני רוצה שכל המשפחה תשב ביחד לארוחת ערב. את יכולה לצאת מוקדם? יצאתי אתמול מוקדם אותה סיבה. אתמול לא שחררו אותם, אני מקווה שהם משחררים אותו היום. טוב, אני אראה מה אני יכולה לעשות. זאב, אני צריכה לצאת מוקדם, יש לי אירוע משפחתי עם אבא שלי. דנה, אי אפשר היום, יש יותר מדי עבודה. כבר יצאת מוקדם אתמול. תודה, אתה מה זה אחלה זאב, אין עליך, מתה עליך, נתראה מחר. דנה? להמשיך? כן. נמרוד, ראית את הבן שלי בשדה? אורי, לא ממש, לא. נמרוד, היא קראה לו חצב. שתיקה, צחוקים. נמרוד, איזה מין שם זה חצב? שם טיפשי. אורי, זה לא נורא, זה סתווי. נמרוד, והוא נראה, יש לו שיער כזה. אורי צוחק. נמרוד. זוכרת? נמרוד צוחק. מכת הכינים בג'בליה? צחוקים. נמרוד. כשהם גילחו לנו את כל השיער בגוף? צחוקים. אורי, איך נראינו? אתה נראית כמו זין. נמרוד, אני? לך הורידו את הגבות. צחוקים. נמרוד. וזוכר איך המיל היה נראה כשהחזירו אותו לתא? אורי, לא הפסקנו לצחוק כל הלילה. נמרוד. אז ככה השיער של חצב. בול. צחוקים. תמשיך. 3:07 בבוקר. אורי. אתה ער, נמרוד? אין תגובה. 7:04 בבוקר. נמרוד. יכלו לתת לנו טלוויזיה לפחות. או עיתון, משהו. אורי. קום מהרצפה, תכף מישהו מהם יבוא. יחשבו שאתה אבא.
בשלב הזה נמרוד עובר למיטה. הלאה, הכל זה לא מעניין. זה הכל ככה. שום דבר על החקירות? לא, לא ממש. תביא לי לראות. חיים, לא נראה לי שהם מסתירים. נראה לי שחלק מהדברים פשוט קשים להם, וחלק, אתה יודע, עברו הרבה שנים. תודה על ניתוח המצב מעיקר. הגעת למסקנות מעניינות. שחררו אותם הביתה. כן? יקי? מה אתה עושה פה? התגעגעתי, באתי להגיד שלום. גם אני, אבל אתה לא יכול להיות פה. מה אם הוא יחזור? הוא אמור לחזור. אז נגיד לו שבאתי לשאול אותו לשלומו, הוא בכל זאת גם אח שלי, מותר לי לבקר אותו. אני ממש לא חושבת שזה רעיון טוב. הסתפרת. התחשק לי. כבר כמה זמן שמתחשק לי שינוי. הבאתי לך בגדים, לא ידעתי אם לקחת מספיק, וגם לא. דברים שלי ישנים. תודה, יופי. טוב. כמה זמן מתכוונת להמשיך ככה? הצבא אמרו כמה ימים, אתה יודע את זה. ולמה את כל כך מאופרת? את מנסה להרשים. אני תמיד מתאפרת ככה. אף פעם לא מתגנדרת ככה. בשיער. יקי, זה לא זמן טוב עכשיו לריב, הוא תכף יבוא. שיבוא, אז מה? אז אם תפסיק לחשוב רגע רק על עצמך, תבין שיכול להיות שיהיה לו מאוד קשה עם מה שעשינו. מה עשינו? מה כבר עשינו? הוא לא היה, התאהבנו. זה מה שעשינו, מישהו צריך לגלות לו. זה מה שתכננתי לעשות הערב. באמת? כן. אני אצטרף לכם לארוחת ערב, שלא תצטרכי לגלות לו לבד. זה לא רעיון טוב. יקי, נו די! אתה רוצה שאני אלך? מה אתה רוצה ממני? שיהיה לך יותר קשה, זה הכל. שתהיי פה כי מכריחים אותך, לא כי את רוצה. אני לא רוצה להיות פה. אני לא מאמין לך. התחתנתי איתך, נכון? אני אוהבת אותך. אותך. כמה פעמים אני צריכה להגיד לך את זה? טוב, אין לי דרך לשכנע אותך עכשיו. לך הביתה ונדבר על זה מחר. בטוחה שאת יודעת מה את עושה. מקווה. השיער שלך יפה ככה. היה לי ממש כיף. תודה על היום. גם לי היה כיף. נדבר מחר? כן. חכו לאבא. חתרה אותי משם. היי. איך היה? היה... העיקר שנגמר. באתי לבקר אותך היום. שמעתי, תודה. הכנתי ארוחת ערב מרהיבה. ילדים מחכים. וואו, יופי של שולחן. היי. היי. מה חדש?
נורא בא לי פיצה. מה? נורא בא לי פיצה. התגעגעתי לפיצה עם הבצק הדק הזה. יש פיצריה בתל אביב, באבן גבירול, פתוחה. מה, ניסע עכשיו לתל אביב? למה לא? טיול משפחתי. אם אתם רוצים. טוב? הכנתי. אבל אם אתם... מקסימום נאכל את זה מחר? יש פה... הכנתי... טוב. בוא ניסע. לא, לא חשוב, לא חשוב. אפשר לנסוע מחר. עם אחד במיוחד. הבן אדם רוצה פיצה, אמא. הייתי אגואיסטית. שום אגואיסטית, אין בעיה. בטוחה? בטח, בטח. יאללה, בוא ניסע. אני אוהבת. ספונטנית. תודה רבה, הטרם. הוא הגיע הביתה בשלום. אני נוסע. נשארתי בחיי, מישהו צחק עליי, מישהו אולי משתעשע על חשבוני, מישהו צחק עליי ושלח אותך אליי. איך את הופכת על פי ואת עולמי. רק אתמול החופש כה קסם לי, לכאורה הכרתי את עצמי,
נו, ומי עף? באמת? חבל, דווקא היה טוב. כוכב נולד. אהבתי אותו, יש לו קול מצוין. שיסתפר, דחילק, נראה כמו זין עם קסדה. צריכים לוודא שאתה בסדר ולראות אם יש משהו שאנחנו יכולים... עמיאל. הרגו אותו. ירו בו, אני יודע. וזה היה לפני ג'באליה? כן, לפני. זוכרת מכת הכינים בג'באליה? צחוקים. נמרוד. כשהם גילחו לנו את כל השיער בגוף, אורי, איך נראינו? אתה נראית כמו זין. וזוכר איך המיל היה נראה כשהחזירו אותו לתא? אורי, לא הפסקנו לצחוק כל הלילה. וזה היה לפני ג'באליה? כן, לפני. אורי, אתה מסתיר ממני משהו? יש לנו בעיה. תראי מה הם עשו לי. תעזרי לי. תעזרי לי.